בבית שלו לבד. הוציאו אותו ביחד עם עוד שכנים לרכב, עוד שכן ושכנה. נכנסו לעזה, בתוך עזה ההמון שהיה שם, הוציא אותם מהרכב, הם ריקו אותם. השכנה שברה את הכתף, הוא קיבל חבורות בגוף, אבל אנחנו לא יודעים אם הוא שבר משהו. ומאז הוא במנהרה, הם הכניסו אותו ישר למנהרות, וזהו. עבר התקף לב לפני 4.5 שנים, שפגע לו גם בכליות. הוא צריך תרופות ללב ולכליות באופן יומיומי. אנחנו יודעים שהוא לא מקבל אותם. אנחנו יודעים שהוא ירד במשקל דרסטית. אנחנו לא יודעים באיזה מצב רפואי הוא נמצא. אנחנו יודעים שהוא היה במצב לא טוב כשהמשוחררות האחרונות עזבו לפני 50 יום. בקיבוץ היו 13 בני משפחה שלי באותו יום. 13, כן. אחי והמשפחה שלו, אחותי והמשפחה שלה, אמא שלי עם שתי אחייניות שלי ודוד שלי. דוד שלי נחטף גם, והשאר שרדו, ומנסים לשקם את החיים שלהם עכשיו. לקח להם עוד הרבה זמן לדעת. ההורים שלי התגרשו לפני 10 שנים בערך. הם חיים בבתים נפרדים. אמא שלי הייתה עם שתי אחייניות שבאו אליה לחג. כשזה התחיל, היא הכניסה אותם לממ"ד, החזיקה את הדלת בערך 7 שעות. הם הצליחו לראות פנימה, אבל לשמחתנו הם לא פגעו בה. ולא יודע איך הצליחה להחזיק את הדלת 7 שעות, תוך כדי שהם יורים ומנסים לפתוח, אבל היא הצליחה, והם בחיים. כל מיני מקומות ברחבי ישראל, הם עדיין מחפשים את המקום הבא. הם מקבלים עזרה מהמדינה, כן. אני לא, אבל הם מקבלים. אני לא צריך, הם מקבלים. כל מי שגר בקיבוץ, וברוב הקיבוצים בעוטף עזה, האמין בשלום. הפלסטינים עבדו אצלנו בקיבוצים. אי אפשר לחיות 2 קילומטר מרצועת עזה בלי להאמין בשלום. אבל ראינו איך גם האזרחים וגם החמאס עשו מה שעשו. להגיד לך אם הוא מאמין בשלום עכשיו, לא יודע. נראה איך שהוא יצא, נראה מה הוא יגיד. אני אחבק אותו. אני לא יודע אם אני אגיד לו משהו. הוא יצטרך לבחור מה הוא רוצה להגיד לנו. אנחנו נחבק אותו ונעזור לו לצאת מזה.